נאמר הלכה, לעילוי נשמת הרב חיים קניאבסקי וחכם שלום הכהן מתופח המלכה, והרב אורי זוהר והרב שמעון בן חביב, זכר צדיקים וקדושים לברכה, זכותם להגן עלינו ועל כל ישראל, ולהבדיל לרפואה דוד בן רבקה ומשה בן אלנה, שהקדוש ברוך הוא ישלח להם רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר חולי עמו ישראל, השתה בהגנה ובזמן קריב, ונאמר אמן. הלכה בהלכות שבת, בדין של חולה שיש בו סכנה. חולה שיש בו סכנה זה לאו דווקא חולה שעשו לו בדיקות ויודעים שהוא חולה שיש בו סכנה. כל חולה, זאת אומרת, אדם שאומר שיש לו הרגשה לא טובה, הוא מרגיש לא טוב, והוא מרגיש שממש נשקפת סכנה לחייו, כן? הוא יודע לעצמו, או שחזן אומרים, לב יודע מרת נפשו. כל אחד מכיר את עצמו, מתייחסים אליו כאל חולה שיש בו סכנה, אפילו שעדיין רופא לא בדק אותו. עצם זה שהוא בא ואומר לך, אני מרגיש לא טוב, אתה כבר צריך להתייחס אליו בצורה רצינית, ומותר לך להזמין רופא שיבוא אליו, או לקחת את החולה עצמו, לקחת אותו לרופא, וגם יש לך ספק, אתה לוקח אותו לרופא, אתה לא יודע אם הרופא בבית, לא בבית, מותר לך ספק נפשות להקל. כמובן שעדיף להזמין אמבולנס מאשר לנסוע אימונית. כי אמבולנס יטפל, הוא ייקח אותו, הוא גם מומחים, גם יודעים מה שצריך לעשות, וגם יודעים אם אפשר לפנות אותו או לא. לא רק זה, גם כתוב שמותר חולה שמגיש שיש בו סכנה, מותר לו ללכת, מותר ללכת לרופא, אם הוא יודע שיש רופא מומחה, שהוא סומך עליו, אפילו שהרופא נמצא מקום רחוק, ויש לו רופא אחר שקרוב אליו לבית, מותר לו לנסוע לרופא ההוא, בשביל שהוא יודע שהוא יותר מומחה, יודע יותר לטפל בו. אבל אסור לנסוע לרופא רחוק, בגלל שיקולים כלכליים, כספיים. הוא אומר, ראו, אני מכיר אותו, חבר שלי, לא ייקח ממני כסף. אבל הוא הרופא שגר ליד הבית, לא שווה ללכת אליו, הוא ידרוש ממני כסף. או אומר, ילך לרופא קופת חולים, וכן את זה הדרך, כל זה אסור. כל הסיבה שמותר ללכת, זה רק כאשר אתה יודע שאותו אחד יכול להועיל לך יותר מאשר רופא שסמוך אליך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.